שנה זה ש... גם שנה מעודרת, גם שנת שמיטה, אבל המצוות שבמקדש מתקיימות כרגיל, למרות השמיטה, למרות ה... יש לכל מצווה את התאריכים שלה ואת השיטה איך לבצע אותה, למשל קורבן העומר, קורבנות שצריך לקצור מארץ או ביקורים, אז הדברים נמשכים כרגיל, ואנחנו פשוט באים יחד לכאן, למקום הזה, להודות לפני השם, קודם כל שזיכנו להגיע להר, כל יום זה חוויה מחודשת, שחיינו חדש, מי שאגב נמצא פה פעם ראשונה, ברור שיגיד שחיינו, יש לנו פה גם איזה זוג, יותר נכון חתן שהגיע למקום הזה, כדי לחגוג את יום חתונתו. יש גם על זה כמה דברים, נדבר על זה בהמשך. שיהיה לנו הליכה של מצווה, כל צעד פה זה מצווה, כל צעד פה זה גם מצוות ירושה וישיבה, גם מצוות מור המקדש. יש למנות פה 10 מצוות עשה שאנחנו הולכים בכל צעד וצעד, שנזכה שכל חיינו יהיו חיים של מצוות. אנחנו נמצאים פה מול מקום המקדש, שהכיפה הגדולה זה מקום קודש הקודשים, מקום ההיכל. המידות של ההיכל די דומות למידות של ההיכל, 100 אמה על 100 אמה, וזה גם כן 50 מטר על 50 מטר, במרחק של 22 אמה בערך אנחנו רואים כיפה נוספת, שזאת הכיפה של המזבח, מקום המזבח. ואנחנו נאמר בתפילה מחר, מזבח חדש בציון, נכין, עונת ראש חודש מעלי העם. כך צריך להגיד, הקדוש ברוך הוא לא יכול להכין מזבחות, אנחנו צריכים להגיד מזבח חדש בציון, נכין, ואז עונות ראש חודש נעלי עליו, עשרי זין נעשה ברצון, אכן נזכה שהדיבורים לא יהיו דיבורים באוויר, אלא דיבור שהביא לידי מעשה במהרה בימינו, אמן ואמן. הסבב, נשמע סיום, מפה מורנו ורבנו, זכינו. אני רק אפתח, כבודו ירצה להמשיך. כן, כן, כן. רבותיי, אנחנו... אנחנו נמצאים פה בין השאר סביב שמחה שבעזרת השם מתרחשת היום הזה. נמצא איתנו החתן, השם הפרטי. יהודה שמעון, רבנו שמואל. צריך אולי לפתוח דווקא בכבוד האב. האבא, אחד מהיהודים החשובים, אני חושב, במדינה היום, שכידוע לכם, יש הרבה משפטים סביב הר הבית, סביב כל ההתנחלות בארץ ישראל, והרבה כל ההפגנות שישנם וכן הלאה. מי שעומד מאחורי הצלת הנידונים למיניהם זה ידידנו רב שמואל, שמכונה בשם זנגי, איש חברון שיש לו זכויות כאחד ממייסדי הקריה, שיש לנו עסק עם משפחה עתירת זכויות, ברוך השם שזוכים לראות את הבן נכנס לחופה. זה קשור קצת למקום שאנחנו יושבים בו, ולמה? המקום הזה שאנחנו עומדים פה, שזה נקרא שערי רחמים, אז רבי היסטורי הפרחי אומר שהשערים האלה, כמו שבאמת היסודות הם עתיקים מאוד, ויש גם ארכיאולוגים שאומרים שהיסודות הם כבר מתקופת הבית הראשון. בואו ניכנס כרגע לדיוק, אבל יש גם ארכיאולוגים שאומרים שהיסודות של השערים הללו זה מתקופת הבית הראשון. אומר רבי היסטורי הפרחי, שפה שני השערים האלה, זה שני השערים שנזכרים במדרש, ששלמה המלך בנה אותם. הוא בנה שני שערים, אחד לחתנים, ואחד להבדיל ואבלים, שבעיקר בשבתות, בעיקר בשבתות, היו החתנים באים לפה,
כך שמי שלא ישתתף בחתונה, בזמנם כנראה שלא היו חתונות גדולות כמו היום, שלא ישתתף בחתונה, אבל אנשי ירושלים, בלי קשר לשום דבר, ידעו שיש פה כל מיני חתנים שמגיעים, אז היו באים לברך אותם, הולך את המשפחה, שמי ששיכן שמו בבית הזה, וזה אנחנו כולנו מברכים בכל הלב, מי ששיכן שמו בבית הזה, ישכין בביתכם אהבה ואחווה ושלום ורעות. מי ששיכן שמו בבית הזה, הוא יזכה אתכם וישמחכם, ובנים ובנות לדור ישרים יבורך. זאת הברכה בסגנון הזה המדויק שנאמרה פה במקום הזה לפני 2,000 שנה. היו באים לשמח, ודווקא בשבת היו באים לשמח את החתנים, ולהבדיל אלף אלפי עבדות, היה פה שער אחר שנקרא שערים לגומלי חסדים. גומלי חסדים, אחרי שגמרת לברך את החתנים, אתה עובר לאבלים, שאצלם בשבת במיוחד מרגישים יותר את הצער, למה בדרך כלל יושבת כל המשפחה סביב השולחן בשבת, ופתאום מישהו נעדר מהשולחן, אם זה אבא או אמא חס ושלום, החיסרון הרבה יותר גדול. אז הם באו לפה, כולם ניחמו אותם, שוב, במי ששיכן שמו בבית הזה, הוא ינחמכם. למה במשטורי הפרחים מספר את העניין הזה? זה חלק מחקר הר הבית. רצה לחקור את הר הבית, זאת אומרת שלכן בכוונה שמו פה את השערים האלה קרוב ליציאה, לכיוון הר הזיתים, שהיה כמו שהר הזיתים, בית קברות עתיק, עוד מתקופת הבית, רואים את הקברים העתיקים, קבר זכריה וקבר, מה שנקרא קבר רב שלום. אז בכוונה שמו את השערים כאן בחומה סמוך ליציאה, כדי שטמאי מתים, שמותר להם להיכנס להר הבית, ייכנסו מיד, והרי האבל הוא טמא מת. אז איך הוא נכנס להר הבית? אלא כיוון שזה סמוך ליציאה, אין בעיה שייכנסו, ייכנסו אחרים כדי לנחל. הם רק הלכו להעמיק ולטבול מטומאות אחרות, אבל מבחינת טומאת מת יכלו להיכנס לפה ולנחם. זה אגב, מישהו לאחרונה הוציא איזה מחקר, כאילו הכפתור בדרך התעלם מכיפת הסלע. אני יודע שיש מחקרים שבאים להשכיח את המקדש ולעקור את המסורת סביב המקדש, אז רצו לסתור גם את הכפתור בפרח, אבל לא הבינו שלהפך הוא, כל מה שהוא מביא את זה נאות, הוא כותב את זה מיד, מיד אחרי שהוא כותב את העניין של שערי רחמים, שהם טמאי מת, מותר בכניסה להר הבית, הוא קושר את שני הדברים יחד ללמד אותנו, שלמען האמת גם בזמנו היה אפשר להיכנס להר הבית, אז שואלים למה הוא לא נכנס, כיוון שבזמנו התפילות נערכו לא בכותל המערבי, אלא כאן, בכותל המזרחי, מול קודש הקודשים. אז אומרים למה הוא לא נכנס? בזמנו יהודי, אפילו נוצרי, שהיה נכנס לפה, היו הורגים אותו. היו הורגים אותו, אז לא יכלו להיכנס. אז לכן התפללו מבחוץ. אבל הוא כותב מפורש שהשערים נבנו ככה כדי לאפשר לטמאי מתים להיכנס להר הבית, גם לשבת פה להתנחם, וגם שהמנחמים יוכלו להיכנס באופן חופשי. עכשיו אנחנו פה למעשה מחדשים מסורת, שיושב פה חתן, אנחנו שמחים יחד איתו, נקווה שבשבת יפתחו פה את שערי הרחמים. לא יודע איפה אתם עושים עוד שבע ברכות, אבל אני אשמח לעשות שבע ברכות פה בתוככי הר הבית, בעזרת השם יתברך ויתעלה. אז עד כאן דבריי, מישהו רוצה להשלים? כבוד הרב רוצה להשלים משהו? אז ברשותכם,
אני רואה שיש פה גם כיבוד לכבוד החתן. אז תכבד את החתן, דבר ראשון. יש לו צום, הוא בתענית. בסדר. אז אולי להוסיף משהו בעניין הזה. המחקר שאני מדבר עליו, ואני חייב לומר משהו בכאב לב גדול. יש הרבה חוקרים דתיים, שומרי תורה, מצוות, שמדברים שמשתוקקים למקדש, אבל מוציאים מחקרים לעקור מכל וכל את כל הקשר עם המקדש, במיוחד הייתי אומר את הנקודה של המסורת. הנושא של, של כיפת הסלע זה לא עניין למחקר, זה מסורת שקיימת פה מאברהם אבינו, כך אומר הרמב״ם, ומסורת ביד הכל. כך הוא כותב בהלכות, כן, בהלכות בית הבחירה. מסורת ביד הכל, שהמזבח שנבנה בהר הבית, נברא בידי אברהם אבינו, והקריב על זה נוח, ואחר כך דוד המלך בנה את המקדש במקום הזה, בהר המוריה, ושלמה המלך יחד איתו, וככה נבנה בבית שני, וזה מסורת ביד הכל. עכשיו, המסורת הזאת נמשכת לאורך כל הדורות. רבן גמליאל, כתוב שהם שמעו שחורשים את הר הבית, זאת אומרת, הרומאים רצו להפוך את הר הבית למקדש רומאי. חרשו את ירושלים, ואומר, ישרו את השטח לקראת ההכנות שלהם לבנות פה מקום, לצערנו, היכל רומאי. אז כתוב שרבן גמליאל ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא עלו לפה, המאמר המפורסם, ולמה? בגלל ששם הם אומרים, אחד אומר, ציון שדה תחרש. הם באו לראות איך חורשים את המקום הזה, וכידוע אגב, אחת הסיבות שאנחנו מתענים בתשעה באב, שנחרשה העיר, אז זה עם הנשיאות של הסנהדרין, הלכו מקרה ביארנק שזה הייתה סכנה, את רבן גמליאל רצו לתפוס פעם, הוא היה חייב לברוח מהרומאי, למרות הסכנה באו לפה, וזה הסיפור שמדבר על זה שראו שועל יוצא מבית קודשי הקודשים. והוא אומר, הם ידעו בדיוק את המקום, וזה המסורת הזאת ממשיכה לאורך כל הדורות. ויש לנו תיאורים, איך שתנאים, אמוראים, ובין השאר הרמב״ם עצמו, שזה בא חשוון, כך הוא מתאר, בא מעכו לירושלים, הוא היה נבל לפה ביום חמישי, ו... נשאר פה לשבת, ביום ראשון הוא כבר יצא לחברון, להתפלל על קברי אבות בחברון. אז מתי הוא הספיק לעשות מחקר גדול סביב הר הבית? הוא פשוט בא לפה, היו מעט מאוד יהודים בירושלים, והוא קיבל את המסורת כפי שהוא ראה את כיפת הסלע, היא בנויה פה כבר 1,300 שנה, כך שהרמב״ם ראה את מה שאנחנו רואים. הוא ראה את זה, הוא אומר, באתי והתפללתי כאן, במקום הזה, וזה חלק ממסורת, אפשר לראות אותה לאורך כל הדרך, זה לא עכשיו במקום. הרבה יש עם הרמב"ן, וכולל הכפתור והפרח, ורבים אחרים, שהמשיכו את המסורת, שזה מסורת, הייתי אומר, כמעט הכי חשובה שיש לנו, מסורת הכי חשובה, ולמה? יש מעט דברים שהם עניינים שבמסורת. למשל, איפה להניח את התפילין? כתוב בין עיניך. המסורת אומרת לשים, כן, על הראש. שחיטה. לא כתוב איפה. כתוב תסבח. אולי שוחטים את הרגל, אולי שוחטים את היד. השחיטה היא מסורת, שזה דווקא בצוואר. זה הכל מסורת. ולכן גם... מקום קודש הקודשים, מקום שהשכינה בתוכו, ייתכן שדווקא המקום הזה יישכח, אבל המחקרים שעושים אותם, זה מבחינה ממש לעקור, להראות את המסורת, צריך לדעת, שמי שמערר על תורה שבעל פה, זה אפיקורס עם כל ההגדרות הכי חמורות שישנן. כך זה לא פשוט לבוא לעשות מחקרים
שמנסים להזיז את ה... כן, את מקום קודש הקודשים, בדרום, בצפון. זו מסורת שאנחנו נאמנים למסורת מצד התורה שבעל פה, אבל היא גם מוכחת מתוך מסורת כל הדורות עד ימינו אנו. ואולי רק להביא דוגמה של ילדים בירושלים. קודם כל אני מוכרח להביא דוגמה מעצמי. כל ילד בירושלים ידע שהכרנו את המקום עוד לפני שנכבשה העיר על ידי הירדנים, אז כל אחד ידע, מסגד עומר, כך קראו לזה, כיפת הסלע זה שם חדש, 50 שנה. לפני כן קראו לזה פשוט מסגד עומר, כל אחד המסגד עומר, זה מקום קודש הקודשים. כשבאתי בתור חייל, לא הכינו אותנו, לאיפה ומה, באתי, הבנתי בדיוק, כרגע שראה את כיפת הסלע, שמרתי מרחק, למה קודש הקודשים? ככה ככה, רב גורן ישב שם יחד, ותקיד נראה את המקום, ישב שם עם עוד תגור, קראו לנו להמשך הפקודות, אז נכנסנו, בגלל שיש מצוות כיבוש, אבל כל ילד בירושלים ידע, ילדים מספרים, אפשר לראות סיפורים, שהילדים הערבים ידעו שהילד היהודי לא רוצה להיכנס למקום קודש הקודשים, אז כשהם משחקים ביחד ברחוב השלשלת, אז הילד הערבי אמרו לו, תבוא, כדי למשוך אותו לכיפת הסלע. הילדים ידעו, לא, אני לא נכנס לפה, זה, מסגד עומר זה כיפת הסלע. כולם חיו את זה. אנשים, וזה, שוב, זה עובדות, אנשים קנו דירות בירושלים, ועד היום, מי שיש לו דירה עם חלון לכיוון מקום המקדש, משלם לפעמים עוד מיליון שקל. עוד מיליון שקל. אז זה היה בכל הזמנים ככה, וקראו לזה צוהר. כל בית כזה, קנו אותו עם הצוהר. למה? צוהר תעשה לתיבה. מה זה תיבה? ראשי תיבות, תפילת בית המקדש. צוהר תעשה לתיבה, כדי שכל אחד בבית שלו יוכל לכוון את פניו למקום. אז יהודים, כל הדורות, מסרו את נפשם, שילמו כספים, מה לא עשו כדי לשבור קשר עין עם מקום המקדש? והם אומרים, לא, לא היה ולא נברא. יש פה פשוט, כמעט הייתי אומר, סליחה שאני אשווה את זה, יש מושג של הכחשת השואה. הכחשת השואה, כולם ראו, מתו שם מיליונים, לא, לא, לא. לפעמים אפשר להכחיש את האמת שמוכחת מול העיניים, שנזכה בעזרת השם לחדש את המסורת הזאת במהרה, לזכות לראות, אני אוסיף רק משפט נוסף, שעל חשבון המסורת הזאת, רבי יחיאל מפריז, אחד מגדולי בעלי התוספות, שבא עם 300 רבנים מצרפת לעכו, אז אומר הכפתור הפרח, שרבי יחיאל מפריז, בשנת 17 לאלף השישי, רצה לעלות בירושלים, להקריב קורבנות בפי המסורת הזאת שאנחנו מדברים עליה. כך שאם ככה חשבו, ככה חיו כולם, באים פתאום, מאז הכחשת הרצון לעלות להר הבית, והבריחה מהר הבית, מנסים להכחיש את לב, את הלב של כל העם היהודי, שנזכה בעזרת השם, שיתקיים בנו, מתקיים. והיו עיניי וליבי שם! כל הימים, אם הקדוש ברוך הוא ליבו שם, הלב שלנו בוודאי שם. כל טוב, ברשותכם, זה בדיוק המקום שנעצרתי במלחמת ששת הימים, עם הנשק והציוד והכל. ונעצרתי במקום הזה, למה? ידעתי כיפת הסלע, זה מקום קודש הקודשים. ידע את זה כל ילד בירושלים, זה דבר פשוט ומובן. לכן, דבר ראשון, אני אברך שעשה לנו ולאבותינו ניסים במקום הזה, להוציא ידי חורה מי שצריך. מכיוון שאני אכלתי עכשיו, אכלתי מזונות, אני ארגיד לכם בדיוק תקף איך מברכים על המחיה. איך מברכים על ברכת המזון. כל ברכת המזון שברכתם כל ימי חייכם,
לא יצאתם את יחובה. לחזור על כל הברכות מהבר מצווה. תקף תשמעו למה. אז קודם כל ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם. שעשה לנו ולאבותינו ניסים במקום הזה. אמן. עכשיו תראו איך אנחנו צריכים לברך. על המחיה. בפרשה הקודמת קראנו ולעלותו מן ארץ ההיא אל ארץ חמדה טובה ורחבה. ורחבה. הארץ שלנו, הרוחב שלה, מחיפה ועד הכנרת, 80 קילומטר. אז אתם מברכים על הארץ הזאת. אני לא מכיר את הארץ הזאת. עכשיו אני אגיד לכם מה זה רחבה. הארץ גם שכתוב בפרשה שלנו, הארץ שנשאתי את ידי לתת אותה, נשאתי את ידי, נשבעתי, הקדוש ברוך הוא נשבע לאברהם ויצחק יעקב לתת לבניהם את הארץ. ואיזה ארץ הוא נשבע? בברית בין הבתרים, מנהר מצרים עד נהר הפרת. אז לכן, בואו תראו מה הפשט, אני אנסה לצייר. אם זה הים התיכון, אני כבר... אם זה הים התיכון, ופה זה נהר הפרת, אז זה הולך עד המפרץ הפרסי, ומגיע לאילת, לשארם א-שייח, סיני, תעלת סואץ, נחל מצרים, הנילוס. אז זה רוחב ארץ ישראל. כל זה, זה רחבה. 1,000 קילומטר בערך. מי שיברך, אני עכשיו מברך. ברוך אתה, אדוני, מלכיה והחכלה ותנובת השדה, ועל ארץ חמדה, טובה ורחבה. רצית מנחת על אבותינו, לאכול מפריה, ולשבוע מטובה. רחם נא עלינו, על ישראל עמך, ועל ירושלים עיריך, ועל ציון משכן כבודך, ועל מזבחיך, ועל היכלך. בני ירושלים רק קודש במהרה בימינו, ונבנה את ירושלים במהרה בימינו. ועלינו לתוכה, ושמחנו ויינה, ונוחה נפריה, ונשגע בתורה, ולכה לבושה וטהורה. ואתה, אדוני, תרבותי לכל, נדרי לך על ארץ ועל המחיה. על הכלכלה, ברוך אתה, אדוני, על ארץ, על המחיה ועל הכלכלה. אמן. ועכשיו, כשאתם רחבה, וחז"ל אומרים, מי שלא אמר, ארץ, חמדה טובה, רחבה, לברכת המזון, לא יצא ידי חובתו, זה גמרא בברכות. לכן, תכוון מעכשיו, תציירו לכם את הציור הזה על השולחן כל פעם. להודות לשם על הזכות הגדולה שנתגלגלה על ידי, לעמוד כאן, בפתח הזה של טיפת הסלע, שזה השער המערבי. הכותל שאנחנו רואים פה, זה הכותל המערבי ש... של קודש הקודשים למעשה. אנחנו עומדים פה מול הכותל המערבי האמיתי, לא הכותל שאנחנו מתפללים שם, שזה הכותל שמחזיק את האפר של הר הבית, אבל זה הכותל המערבי של ההיכל, שלא זזה השכינה ממנו. זכיתי לעמוד פה יום השחרור במשך כמה שעות טובות. בשלב מסוים ראיתי עם מאות חיילי הלגיון הירדני מרימים ידיים, מושיבים אותם על הרצפה, ואני רואה איך הידיים רועדות. ואז כיוון ששבוע לפני כן אנחנו אמרנו בפרשת בחוקותיי, ורדפו מכם 500 ומאה מכם רבבה ירדפו. ראיתי איך 3-4 חיילים שומרים על מאות מאות חיילי הלגיון הירדני בידיים שלהם רועדות. ראיתי שלפעמים פסוקים פשוטים בתורה הופכים למציאות, שרק נזכה להמשיך את המהלך, לא חלילה לוותר במו ידינו על חלקים של ארץ ישראל, ולפחד מכל איזה עלי נידף שלצערנו נוצר מצב שלא רק שהצבא בורח מכל אחד, אלא אם יש כבר מישהו שיורה ועושה משהו, אז הוא מכניסים אותו לבית סוהר. אז שהבית משוגעים הזה יעלה מאיתנו. ואגב, מה שזה קורה, כשאנחנו לא בבית המקדש, הקדוש ברוך הוא
הוא זה שגורם לנו להרוס במו ידינו יישובים, למכות ארץ ולוותר על הכל, מה שלא עושים את רצונו, אז זה, זה הצערנו, העונש הכי חמור שיכול להיות שאנחנו לוחמים בעצמנו. שנזכה לבניין הארץ במהרה ובניין המקדש במהרה.